איש אגדה, שמעון יום טוב שפירא, אין מלבדך, שמעון יום טוב שפירא, חי וסטלן, שמעון יום טוב שפירא, חי וסטלן. עכשיו אני נותן לכם מסר, אתם רואים אותי? אני עוד אגן אתכם. אותך, כן, אותך. תגיד שהחיינו, והגענו בזמן הזה, תחייך, שאתה עצוב, תחייך, אתה עוד יותר עצוב גם, תחייך, תחייך, עד שתחייך, עד שתחייך, עד שגם כשתשתן, גם תחייך. תשמע עוד חידוש. עכשיו אנחנו נמצאים פה על שפת הים. יצחק, תראה את הים. קצת חשוך פה, אבל קצת חשוך, אתם שומעים? אבל אתם שומעים את הגלים שלהם. עכשיו אנחנו נמצאים בתוך הים. יצחק, ידידי היקר, משכבר הימים, משנים, מתקשר אליי לפני כמה ימים. והוא אומר לי, שמעון, אתה... הקהלה שלי אמרה לי, אתה תשמח אותי לחתן מהקהלה. אמרתי לו, הנני, יום שני הבא. עכשיו אנחנו נמצאים ביום שלישי, שהוא פעמיים כיתור, או ליום רביעי, ראש חודש טבת. ואז הוא אומר לי, תבוא לחתונה ואני שמח. ועכשיו אני נמצא פה, החתן עצמו מסריט אותי, זה היסטוריה. חבר'ה, זה היסטוריה של היוטיוב. כן, כן, היסטוריה של היוטיוב. כל היוטיוב הולך להתקדש מזה שאני עכשיו נמצא פה. עכשיו תקשיבו טוב מה נוצר. סימן מלמעלה, יהיה עשן עכשיו על המסך. תשועת אדוני, כהרף עין. עכשיו תקשיבו טוב. היה עשן. תקשיבו טוב, הכל מהשם, אין עוד מלבדך. עכשיו, אין עוד מלבדו, ברור עולם, רק ברור עולם. סגולה, לשמחה, לישוע, לפרנסה, להגיד שמעון יום טוב שפירא. 3 פעמים. זה כל הישועות. זה כמו ננה נחמן מאומן? זה לא כמו, ננה נחמן מאומן זה כל הגאולה. שמעון יום טוב שפירא זה סוד. אבל להגיד את זה סגולה לשמחה, לישוע. והראיה, תראו איך עכשיו אתם צוחקים. להגיד את זה, אני אומר את זה עכשיו, אני רוצה להגיד לך. זה אחרי 10 בקבוקים של וודקה. וזה בריאות, זה רק עם כוס קולה. סתם, זה רק עם כוס קולה. נחשו לעצמכם מה יקרה אם הוא ישתה אפילו קמצות של אלכוהול. עכשיו תראו ילדים, עכשיו תראו בנים יקרים, בנותיי, אחיי, אחיותיי, הורים, מורים, כל מי שרואה אותי, כל מי ששומע, כל מי שזוכה לשמוע את הקול הנעים הזה שהוא עושה לו טוב על הנשמה. כן, כן, עושה לך טוב על הנשמה, זה עושה לי עוד יותר על הנשמה שעושה לך טוב על הנשמה. אני רוצה להגיד לך, כשהיהודי שמח, היום אני פגשתי איזה יהודי. פגשתי איזה חבר, היה לי זמן. היה לו פליצה! שעה! ואז אני אומר לו, תשמע, מה אתה עושה פה? אני אומר לך את האמת, אני הולך פה ויש לי חרי בסטול. יצחק, הכל טוב. ואז אני אומר לו, תשמע נא ידידי אהובי, אבל תקשיב טוב. זה כל הסוד, מעשנים בלי לעשן. אתה לא יודע את זה? רבותיי, לעשן בלי לעשן, אני סוד. מחזיק סיגריה בלי לעשן. לא מבזבז אותה, אני חי אותה. עד שכבר אי אפשר לי... תמצא עם הקליפ הזה הרבה בנות, אני אומר לך. נקרא לזה רוצה בלון. טוב, נשמות, צריך רצינות בחיים. בלי רצינות אף פעם לא תצחקו. אתם צריכים להיות מצחיקים בשביל להיות רציניים. לא, צריכים להיות מצחיקים בשביל להיות רציניים. כי כל החיים זה ברצינות. המשך הסיפור בסרטון הבא.